他的老屁股了嘛。Ê, chụp bây giờ thịt thầy á, sẽ có thiếm lém lâu này, nó bằng phim nó chỉ xong tèo mà này hi. Chẳng có chút chiều lâu lắm mà này hi, cái gì à? Cái sụp gần như nhá, tí tệ mình. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו וציוונו להדליק חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. thil mak lian em le ro pui em ania chumi ruan chuan pak semen ati olive oil khami apek te a kha abom te a kha ni kha chau dai dura kha ni riat alo dai le tasia ta chuan chumi chu amakin kan so amak kan ti le em kan שלום לכולם. תראו, אני אומר עכשיו לקהילה, תראו כמה העירייה מכבדת אתכם. מגיע סגן ראש העיר, מר בוריס יודיס, ומחזיק תיק הקליטה. מגיעה אינה, מנהלת המחלקה. מגיע שמוליק פורט, שהוא מנהל משרד הפנים, משרד הקליטה פה באזור. אנחנו באמת חושבים שבני מנשה הם חשובים לכולנו, חשובים לעירייה, חשובים למשרד הקליטה, ואנחנו כולנו רוצים לכבד אתכם, להכיר את הצרכים, את המיוחדות בקהילה, ואנחנו מברכים על כל משפחה שמתווספת אלינו. קומסו פליבר קלטה כאן
nang mani na bi lo buai pui tu masa asa ta zinga katela na cho smoi pora ta le agava krita lampang department de nang mani lo enkol tua in namina enge in mamo su khotin enge in mamo dia lo buai pui tu ta zinga katela ma se tu hun la chuan su kwat le te chok in la oma bu so pali ver ta ta kan chuan ma se tu la chuan bo khashem su ko za dak to afula in oktoa alo em ואנחנו מאוד מאוד שמחים בכם שאתם איתנו, והלוואי התקעות וקליטה טובה להם ולבני הדור הצעיר, קליטה טובה פה בארץ, ושרק ניפגש בדברים ובבשורות טובות. צורה לומדו, עיריית עפולה, צורה לומדו כסאי וואטין, אביגין אגף הקליטה, מן בואי פויטו מינן קולטו, אימא מן בואי פויה, מינן קולטו תצורה לומדו כסאי בוקה, hun limon tak tak hun sa tak tak